ברכה לכולכם ובוקר מבורך. אנחנו רוצים להבין מדוע באמת אנחנו צריכים תפילה. הרי כתוב אני הוויה, הקדוש ברוך הוא, לא שיניתי. וכיוון שהקדוש ברוך הוא אף פעם לא ישתנה, לא מחשבתו, לא רצונותיו, אז מה יש לנו להתפלל? אנחנו מנסים לשכנע את הקדוש ברוך הוא שמגיע לנו. ואנחנו מצידנו, הרי אם לא מגיע לנו, לא מגיע לנו. אז איך תשנה את דעתו של הקדוש ברוך הוא שכן מגיע? הוא יודע את החשבונות. והתשובה היא, התפילה היא כדי שאנחנו נזכך את עצמנו. תפילה מלשון שאיפה ומלשון פלל, ויש לה שני צידי המטבע. צד אחד, אנחנו צריכים להעלות את התדר שלנו. אנחנו היום במקום שבו באמת לא מגיע לנו, לא יצאנו עדיין כלי כדי לקבל את אותו שפע, בין בזוגיות, בין שזה בכלכלה, בקריירה, בין שזה בבריאות, ובין שזה בצמיחה הרוחנית שלנו. לדעת התפילה אנחנו מזכחים את עצמנו ואת נפשנו, זועקים לקדוש ברוך הוא, ואז הוויברציה הפנימית משתנה, ואז אנחנו יוצרים כלי לתוכו נוכל להזרים את השפע מאת הקדוש ברוך הוא. צד אחד של המטבע. צד שני של המטבע אומר שאנחנו בתוכנו, בתת מודע, לא באמת רוצים את אותו שפע. מדוע? במודע כן, אבל לא בתת מודע. כי זה מצריך הרבה מאוד עבודה, זה מצריך הרבה מאוד השתדלות, זה צריך הרבה מאוד מאמץ, ואולי אנחנו בעצם לא מוכנים לאותו מאמץ, לאותו פרסום, ולכל הדברים שיגיעו עם זה, ואנחנו מפחדים או דואגים מן הברכה שתבוא, כי זה גם מביא איתו הרבה מאוד מטלות וחיובים. לכן צריך להשלים בתוך עצמנו, להגיד כן, שתבוא אותה ברכה, מה זה יחייב אותי? במידה וזה יחייב אותי כך וכך, לכך אני מוכן. וביום ששני צידי המטבע האלה, א', זיכוך ובניית הכלי, ושתיים, ההבנה שאנחנו נצטרך והקבלה שאנחנו נצטרך לעמוד במעמסה לך שתגיע עם הברכה, ואנחנו נעמוד בה, אז הקדוש ברוך הוא יפתח לנו את תוצרות השפע, נוצות מתנת חינם, כי אף אחד לא מגיע לו בלאו הכי, ונקבל את מה שהוא רוצה והתעתד לתת לנו כבר ממעשה בראשית. יום טוב לכולכם.